מה קורה חבר'ה, כאן אביאל, אני בערוץ חדש ביוטיוב של משחקי מחשב. בערוץ הזה אני אעלה בעיקר משחקים של בטלפילד 4, גם בטלפילד 3 אם תרצו. אם אתם רוצים, יש לנו דף פייסבוק של הערוץ. יש לכם שאלות, הצעות לשיפור הערוץ, זה בסך הכל הסרטון הראשון שלנו, אז בטוח יש לכם. תפרסמו בדף הפייסבוק ונעלה את זה לערוץ, נענה בלייב, וזהו, אלה המשחקים. אם אהבתם את הסרטון אתם מוזמנים לעשות סאב, זה לא עולה לכם כסף, אז נתראה בסרטון הבא. How you could go from being Joe